המורשת עמיחי אליהו, עוצמה יהודית, שלום, בוקר טוב, לילה טוב לך שם. בוקר טוב ניר, בוקר טוב הצופים. נציג אחד או שניים לוועדה מצד הקואליציה, מה עמדתך? אני חושב שכל מה שיכול להביא לאמון במערכת המשפט יהיה טוב. אם כרגע, מה הפרטים שנסגרו בתוך הקואליציה, בין הקואליציה לאופוזיציה אין לי מושג. אבל אני מקווה מאוד שטובת אזרחי ישראל והאמון במערכת המשפט עומדים לעיני כל הנוגעים בדבר, כולל באופוזיציה וכולל בקואליציה. וכולם צריכים להבין שהאמון שנסדק במערכת הזו חייב לחזור, וזה חייב לבוא בדמות איזון במערכת הקיימת היום. אני מקווה שהדברים האלה יהיו לטובת אזרחי מדינת ישראל. לא כך הבנתי מה תשובתך. נציג אחד או שניים צריך לקואליציה? האם צריך לשנות את הרכבה של הוועדה ברמת יחס הכוחות לפני שמגיעים להסכמות בבית הנשיא? כלומר, כרגע, או לחכות עם זה, כמו שאומרים ראש הממשלה ודרעי? אני חושב שאפשר לחכות עם זה, כמו שאומרים ראש הממשלה ודרעי, אבל שוב, אני לא יודע מה זה אומר. אם הטיפייה הזו בסופו של דבר תוביל לקנייה של הקואליציה, אז לא. אז אנחנו צריכים להתקדם ולבחור את הנציגים של הקואליציה. אבל אני חושב שאם האופוזיציה תבוא בידיים נקיות לתוך המערכה הזו, מתוך הבנה שכולנו רוצים את טובת אזרחי מדינת ישראל, אפשר גם להתקדם איתם בתהליך שהוא יותר מדורג, בתהליך של בניית אמון. טוב, אני לא יודע, אני לא נמצא בחדרי המסע ומתן בתוך אצל נשיא המדינה, ואני לא יודע מה האווירה שתאמת שם. וכיוון שזה כך, אני לא יכול לבוא ולומר מה יהיה עמדתי. להערכתך, ראש הממשלה יקבל את ההחלטה הזו, בניגוד לדעתו של שר המשפטים גם באירוע הזה, והשיחות תימשכנה, וההרכב באמת לא ישתנה בינתיים? אני לא... תראה, בסופו של דבר, המפתח למינוי שופטים נמצא בידיים של יריב לוין. מתי היא תתכנס הוועדה, איך היא תתכנס, איך היא תפעל. ולכן, אני חושב שמראש אנחנו צריכים להגיע למצב כזה שאנחנו בוחרים את השופטים ומאזנים אותם. אם האופוזיציה תבחר אדם שישים מקלות בגלגלים של המערכת הזו, אז אני חושב שכדאי לנו כממשלה, כדאי לנו כמדינה, לבחור שני נציגים מהקואליציה. ואם אנחנו יכולים להגיע להסדר מול האופוזיציה, אז למה לא? אז זה בדיוק הנקודה. האם אנחנו מסוגלים להגיע ולייצר יחסי אמון? לא תמיד מה שנראה לאזרחים הוא באמת נכון. אנחנו צריכים להכיר את העובדות ומה שקורה, האווירה שלי. אני רוצה לקראת אותך למספרים שהולכים ומאמירים מיום ליום, מספר הנרצחים, האלימות הגואה ברחובות, זה היה הטיקט שלכם במערכת הבחירות. המספרים הוכפלו, אתה מכיר את המספרים שהיו טרום כניסתכם לממשלה, ומה המספרים היום? הם הרבה יותר גדולים. איפה טעיתם פה בתפיסת או בהבנת המציאות, בטח של מה שקורה בחברה הערבית, וגם בכלל המספרים הרבה יותר גבוהים? לא, המספרים בכלל לא יותר גבוהים. המספרים, כשאנחנו מסתכלים על החברה הערבית, הם הרבה יותר גבוהים, וכמו שאתה מבין היטב, אדם לא קם בבוקר ובארבעה חודשים מתחיל לרצוח. זה תהליך עמוק. כן, אבל המגמה היא הפוכה, מיכאל אליהו. המגמה הפוכה, המספרים מאז שאתם נכנסים לממשלה, על זה היה הטיקט שלכם בבחירות. המספרים בחברה הערבית הם מטורפים, והתחושה שלא באמת נעשה כאן משהו. אתה יודע, הממשלה הקודמת, לפחות בנושא הזה, היה שם פרויקטור סגלוביץ', זה היה ככה בראש מעייניהם. תחושה שרק עכשיו אתם הולכים למנות פרויקטור, שרק עכשיו התעוררתם לדבר הזה. קודם כל, אני חושב שאני חוזר לעקרונות היסוד. לא ביום אחד מתחילים לרצוח, גם לא בארבעה חודשים. בשביל לרצוח הרי התניב וחבריך לאולפן, לא, גם אם תהיו מאוד תבניים וכועסים, לא תקומו מחר לרצוח. זאת אומרת שמערכת החינוך שטבוע בכם, לא דוחף אתכם גם כשאתם מגיעים לכעס לרצוח. והחברה הערבית צריכה לעשות שינוי עמוק ויסודי בגישה שלה כלפי מדינת ישראל. אז למה לא אמרתם את זה במערכת הבחירות? במערכת הבחירות הבטחתם שברגע שאתם נכנסים, יש לכם את הפתרונות, יש לכם את הכלים. חינוך זה, אתה יודע, זה בסדר, זה על כל דבר אפשר להגיד שחינוך, אבל צריך גם אכיפה. אתם דיברתם על משילות, על אכיפה, על העובדה שאתם יכולים להוריד את המספרים. להגיד חינוך, בוא, אתה יודע, זה הכי קל. אני חושב שאתה
יודע, הייתי שבוע שעבר, לפני שטסתי לפה, הייתי בישיבה אצל בכיר מאוד בעיריית ירושלים. שאלתי אותו, האם האכיפה בירושלים לגבי פשיעה וביטחון אישי טובה יותר? והוא אמר לי, חד וחלק, שיש התקדמות מאוד גדולה. זה נכון שבתוך המגזר הערבי אנחנו צריכים להחזיר את השפיות למקום, אבל כמו שאני אומר, אנחנו לא יכולים לשים פלסטר. אתה יכול לשים פלסטר זמני, אבל צריך להבין שזה לא, זו לא הסוגיה. הסוגיה היום, איך אנחנו מצליחים לייצר בחברה הערבית תפיסת עולם, לא שנותנת להם פלסטרים או פרוטקשן או דברים זמניים, אלא איך אנחנו משנים את השיטה מהבסיס. אנחנו היינו בגלות 2000 שנה, לא חינכנו את הילדים שלנו לפעול כנגד השלטון גם כשלא הסכמנו איתו. יש חברה שכל המהות שלה זה לבוא ולשדר, אנחנו לא מקבלים את החוק של מדינת ישראל. אז בסופו של דבר זה מגיע לזה שהם לא שומרים על חוקי התנועה, ולא שומרים על חוק המזומנים, ולא שומרים על... זה לא קצת הכללה, מיכאל אליהו? זה לא הכללה. כולם? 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 זה לא הכללה? זה לא הכללה. שכולם לא שומרים על התנועה וכולם... זה לא הכללה, אז תן לי שאלת השאלה, אני לא בא להכליל, ואני גם לא בא להאשים. אני בא להציע פתרון. אצלנו ביהדות, ב2000 שנה שהיינו, יש מה שנקרא בהלכה, דינא דמלכותא דינא. גם כשאתה לא מסכים ומזדהה לאומית עם השלטון המקומי, אתה מחויב לכבד את החוק. עכשיו, אצל האסלאם, שרוב הזמן היה בשלטון, לא התפתחה הלכה בצורה כזו, ולכן מה שקורה... וואו, לקחת אותי למחוזות, שמה? אני רוצה שאלה בנושא אחר. אתה מדבר איתנו מניו יורק. לא פחות משמונה שרים ושמונה ח"כים נסעו למצעד, שבסופו גם נתניהו ביקש לא להשתתף, בגלל המחאה, וזה סיפור זה. איפה הדוגמה האישית? איפה הנראות? שמונה שרים צריכים ללוות מצעד תמיכה בישראל. זה לא מוגזם? זה לא קצת הפקרות? אני חושב שהפוך לגמרי, אני מסתובב פה... תוכל להגביר את קולך, לא שומעים. המציאות היא הפוכה לגמרי. יש היום מורכבות ביחסי ישראל לארצות הברית, מכיוון שהרבה מאוד גופים, אני לא יודע אם יצא לכם לראות את הסרטון, של המנכ״ל, מנכ״ל המשרד, שהאנרכיסטים תקפו אותו, חשבו בטעות שהוא שר הדתו. אני חושב שאנחנו צריכים להשקיע ביחסי יהדות ארצות הברית, אני חושב שאנחנו צריכים להשקיע בקשרים יחד איתם, ובעצם לא להשקיע את הזירה. אוקיי. לפעילים שהם לא מכירים. אגב, נפגשת שהם גורמי ממשל בארצות הברית, או שהם לא? כן, בהחלט. נפגשתי, ומחר אני נפגש בעזרת השם בוושינגטון עם מספר סנטורים, ודן איתם ביחסי ישראל ארצות הברית, וגם בנושא של המורשת, איך המורשת מהווה בסיס, וסביבו אנחנו יכולים להתאחד. אני חושב שיש הרבה מאוד דברים לעשות ולפעול בנושא. לכן לבוא ולומר זה שיש את זה בדיוק הפוך. להפקיר את הזירה. כן, אבל ברק מדבר על נראות, על שמונה, על תשעה, יש בזה משהו. עובדה שגם ראש הממשלה אמר, מה שנקרא, רמז. לא, ראש הממשלה אמר את זה מתוך. טוב, נגמר לנו הזמן, אבל אני מודה לך בשלב הזה שם בניו יורק, שחרר אותך לישון. לילה אצלכם שם. תודה רבה לך, שר מיכאל אליהו.